וברוכים הבאים למיינקראפט המודים. כן, כאן אני אספר לכם על מודים, מה עושים איתם, ואפילו גם מורידים, משחקים ונהנים. אז היום המוד שאנחנו נראה יעשה לכם את העיניים כוחות יותר גדולות משל האנימה. כל מי שלא יודע מה זה אנימה, זה סדרה נורמלית, רק שביפנית, שיש דיבוב, בעברית, בקיצור לא משנה. לשם העיניים ענקיות. אז לכם המוד הזה יעשה עיניים יותר ענקיות מהאנימה. קודם בואו נעשה בוקר טוב ושבוע. אז הנה, המוד היום זה, קוראים לזה מור. הנה, אתם עכשיו רואים מה המוד הזה. כן, ככה הוא נראה, ואתם בטח טועים, אתם לא טועים, כי אם אתם תרשמו, אתם לא תטעו. בסדר, כן. אז, כן. המוד הזה, מור. הוא נותן לכם לעשות טרנספורמציה מאוד ענקית, מגניבה, סופר מגניבה וכל זה. כן. כן. בא לי גם לעשות לו ספרטה. טוב. עוד כמה מכוערים. טוס. כן. הדבר הזה חזק. אני יודע. אז, מה גילי לב? רוצה שאני אעשה לך ספרטה? ספרטה. ספרטה! ואיך שאתם רואים, אנחנו נהפכים להיות הווילג'ר המכוער הזה. אוקיי, אני אחר כך אתאבד. אבל לא עכשיו. הנה, זה הווילג'ר הזה. כן. איך שאתם רואים, אנחנו וילג'ר האמיתי, כן, כן. אפילו גם נוכל להיות זומבי. אין גרי זומבי. אז הנה, בואו נהיה הזומבי. בואו נהיה קריפר. כן. אז כולנו נבחרים ממנו. וסתכלו! אנחנו הקריפר החמודי הזה והירוק והטבעי וכל מה שאתם רוצים. אנחנו גם כבר זומבי. אוי לא. כן. עכשיו אנחנו זומבי כזה מכוער. צ'יז. כן, לא משנה. אז איך שאתם רואים, אנחנו זומבי אמיתי ויש איזה חמוד. כן, ועכשיו אתם רוצים להיות מי שאתם, ואתם אומרים בסה, עכשיו אני צריך, לא יודע מה לעשות. עכשיו נשאר ככה תקוע ואני צריך לעשות עולם חדש. אני לא אעשה את זה. לא טוב. אז אתם פשוט לוחצים על הסוגריים, או שאיך קוראים לזה? נו, זה מעל backscape. הנה, אנחנו רואים זומבי, מטרין, פרי והסקינג. מיינר קינג 2. כן. עכשיו בא לי להיות מיינר קינג 2. ואז אנחנו לוחצים Enter. ייי, חזרנו לעצמנו. אוקיי, כל שרוצה שאני אתאבד, לכו. רק אל תשכחו לייק. כן, ועוד המון דברים נוכל לעשות, רק שלצערנו כן, אפילו גם במהירות נוכל. מה עושה? נראה לי שהעיניים שלכם
כבר יותר ענקיים משל האנימה. עכשיו אתם תהיו... עכשיו תעשו עליהם נורמלי. כי זה לא עם כל המובים עובד. אבל... הנה, לדוגמה אני אקח איזשהו מוב. לדוגמה... אנדרטוט. החמודי אנדרמן. הנה, החמודי הזה. תסתכלו! אנחנו נבחין להיות החמודי הזה, רק שלצערנו אנחנו לא נוכל לעשות טלפורט. אפילו גם אם נהיה אנדר דרגון, בכל זאת אנחנו נהיה רק כאלה... רק דרגונים. אבל בכל זאת, תסתכלו איזה חמודי. מאוד מתאהב בחמודי הזה. כן. אז... עכשיו בואו נהפוך לעצמנו, כן, וכן, טוב, סקין יפה, הכל אדיר, וכן. עכשיו יש לכם כל כך המון מובים שאתם פשוט לא רוצים להיות אתם, לא רוצים להיות הוא. אתם פשוט בוחרים אותם, כן, אפשר לעשות את זה בזכות, אפשר לבחור בזכות הגלגל של עכבר. כן זומבי, כן, יודעים שזה אתה. ופשוט לוחצים דליט. לדוגמה לא בא לי להיות כפרי, יש, אני אהיה חי. אדיר, אדיר ואדיר. אדיר. נו, וכל מה ש... זה נותן המוד הזה. סתום. סתום אמרתי לך. סטופ! יפה. תודה שצפיתם בווידאו של מיינר קינג. אל תשכחו להירשם לערוץ שלי. לשים לייקים אם אתם רוצים מוד כזה מגניב. וזה בטח מאייצ'אן. אייצ'אן עושה את המודים המגניבים. וכמובן להירשם, לשים לייקים. והמון ממתקים. חופשים וביי